אנשים מקור זה צ'ופם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון שכולו קשור לפורים. בעצם יש לנו כאן א', מדריך לחנונית, שזה אומר תסרוקות, תלבושת ואיפור, וב', יש לנו פה 35 רעיונות לתחפושות מקוריות בפורים, ויש לנו גם הפתעה, שבטח לפי הכותרת אתם כבר יודעים את ההפתעה, אז בואו נתחיל. דבר ראשון שאני עושה זה פשוט לוקחת סומק ומדגישה את הפצעים שלי, אני לא רוצה להסתיר אותם, אני רוצה שזה יראה כאילו יש לי אדמומיות, כי בנות חנוניות לא שמות מייקאפ ואני מטשטשת את זה. ואז אני לוקחת עיפרון שחור ועושה קו אייליינר יחד עם כנף בצורה מאוד מאוד מכוערת, כי אחרי הכל חנוניות לא יודעות לשים אייליינר, וגם עיפרון שחור סתם כזה בשביל הכיף בקו המים, ואני מדגישה את הגבות, אבל לא סתם מדגישה, כי אני גם עושה לה גבות לא מסודרות, זאת אומרת חד גבה, יש לה גבות מחוברות. ואני מטשטשת את האמצע של זה, ואז אני עושה רפלולה כדי שתראה סופר דופר מכוערת, ולוקחת אודם ופשוט מורחת בצורה לא מדויקת ומגעילה כזאת, ועם האודם אני עושה גם סומק פשוט על עצמות הלחיים, וכן המון המון שלא יראה יותר מדי טוב. ועכשיו לתסרוקות. יש כמה אופציות, אפשר פשוט לשים סרט פרחוני מגעיל כזה ושיער פזור, אפשר גם לעשות שביל ופשוט לעשות קוקו נמוך יחד עם סיכות, סיכה אחת בכל צד, תיקחו את הסיכות הכי מכוערות שלכם והכי ילדותיות שלכם, ואפשר גם לעשות צמות, שתי צמות נמוכות שהן לא צמות שנראות טוב, הצמות הכי לא מושקעות שלי, כמו בילביה. אבל האופציה שאני בחרתי לסרטון הזה זה בעצם זוג קוקיות גבוהות שאני אראה כמו חנונית ילדותית בת שנה. וכמובן, בוא לא נשכח את השן השחורה, חייב שהיא תראה ממש ממש מכוערת, כאילו היא לא מצחצחת שיניים. ועכשיו לאקססורי הכי חשוב, שזה בעצם משקפיים, אבל לא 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 לא. אני אקח משקפיים אחרות, את אלה, טלאם, אלה המשקפיים החדשות שלי. אני, לקח לי קצת זמן להתרגל אליהם, אבל סך הכל אני חושבת שהן נראות ממש טוב, אז תגידו לי בתגובות למטה, איך הן נראות בעיניכם, אם אתם אוהבים או לא אוהבים, ואני קניתי אותם מאופטיקה אלפרין, הם עלו לי 300 שקל, אבל כמובן שעשיתי את זה דרך הצבא, אז זה בחינם, הההההה. ונעבור ללבוש. כמו שאתם רואים, אני לא התאמתי צבעים כי חנוניות לא יודעות להתאים צבעים. פשוט לקחתי מכנסיים בצבע תכלת עם חולצה שיש עליה ציור של דובים, whatever, כלבים, שהיא אדומה. שזה, כל התלבושת הזאת זה פיג'מה, יש לי פה שרשרת עם משקפיים ושפם, יש לי פה צמידים וטבעות של סבתא, שזה נראה ממש ילדותי. ויש לי גם קרוקס בצבע ורוד עם גרביים בצבע קשת צבעוני כזה. כן, הייתי אומרת, לא המראה הכי טוב. ופה אני סתם מנסה להתפגר לי. טוב, אז כמו שראיתם, עשיתי חנונית קצת משוגעת וקצת מכוערת וקצת... לא. אבל כן, לכאלה מכם שאין לכם כוח יותר מדי להתאפר, או שאתם רוצים לעשות איזה צ'יק צ'אק ופשוט לקחת מדברים שיש לכם בבית, אז הנה זה הלוק המושלם וזה הדבר הכי מהיר, פשוט זה היה מהיר, לא? כן. בקיצור, זה מדריך לחנונית לכאלה שעצלנים להשקיע, אז זה נראה מושקע, אבל ראיתם כמה שניות זה לקח לי? שתי שניות, זהו, כן. אז עכשיו בואו נעבור לרעיונות שלי לתחפושות מקוריות בפורים. אלה הרעיונות לתחפושות בזוגות.
יש לנו קורנפלקס עם חלב, אחד מתחפש לקורנפלקס והשני לקרטון חלב. יש לנו שוקולד פרה, אחד מתחפש לשוקולד והשני מתחפש לפרה. פח זבל, אחד מתחפש לפח והשני מתחפש לזבל. קשת בענן, אחד מתחפש לקשת והשני מתחפש לענן. חץ וקשת, אחד מתחפש לחץ והשני מתחפש לקשת. כדור הארץ, אחד מתחפש לכדור והשני מתחפש למפה של הארץ. משחת שיניים, אחד מתחפש למשחה והשני מתחפש לשיניים. נקנקייה בלחמניה, אחד מתחפש לנקנקייה והשני מתחפש ללחמניה. סלינה גומז וג'סטין ביבר, זאת אומרת כל מיני זוגות מפורסמים שהיו או שעדיין. כן, אחד מתחפש לסלינה והשני לג'סטין. או אנג'לינה ג'ולי ובראד פיט, אחד מתחפש לאנג'לינה והשני לבראד. זיין מליק ופרי, זיין פרי. דורה ובוץ, אחד דורה אחד בוץ. בוב ספוג ופטריק, אחד בוב ספוג והשני המטומטם הגדול מכולם פטריק. שרק ופיונה, הבנתם כבר לאן אני חותרת. הנסיך וויליאם והנסיכה קייט. לאגדות, אתם יכולים גם להתחפש לאגדות יחד עם חברים שלכם, עם קצת יותר מבן אדם אחד. אם כבר מדברים, שלגיה ושבעת הגמדים, אחת מתחפשת לשלגיה וכל השאר הם שבעת הגמדים. דרדסים כחולים, אתם יודעים, הדרדסים. אחד כעסני, השני עצבני, או איך שלא קוראים להם. יש גם את הדרדסית, יש גם את זה עם ההפתעות. אני לא זוכרת שמות של הדרדסים, פשוט לכו תבדקו בגוגל. כן. מה עוד? לזוגות מתוכנית ריאליטי, אפשר למשל מהמרוץ למיליון, אולי מעיין ובטל? הבנתם. רמזור, אחד מתחפש לאדום, אחד לכתום צהוב, אחד מתחפש לירוק. כן, ואז ביחד אתם רמזור. טוב, זה בעצם תחפושות ליחיד. יש לנו, אתם פשוט יכולים להתחפש למורה שלכם, למורה האהוב עליכם, למורה השנוא עליכם, למורה למתמטיקה, למורה לאנגלית, למורה ללשון, למורה לספורט, לא יודעת, למי שבא לכם, ורצוי שתתאמו איתם לפני. אני פעם התחפשתי למחנכת שלי, כי יכול להיות שהם לא יאהבו את הרעיון, אם זה לא יצא יפה, הם כזה, אני מוריד לך ציון במקצוע, כאילו, הבנתם? אז כן, תגידו לפני, אני עומד להתחפש אליך, או האם אפשר להתחפש אליך, או שאולי תפתיעו אותם ותקבלו הערת משמעת בתעודה. אתם יכולים להתחפש למגיש חדשות, לרובוט, לבובה בקופסה חדשה, כאילו, בובה שרק עכשיו קניתם והיא בקופסה. לסלט, למקרר, למזל שלכם, נגיד המזל שלי עם אוזניים, למה נתחפש? למוזניים, פה טוב ופה רע, פה הם משקלים, כן, מודדים, כן, הבנתם. מי שלא יודע מה זה, אתם יכולים להתחפש למימים ב-9gag, כן, הדברים המצחיקים האלה של כל התמונות האלה שיש בוויינים, ובכללי כל התמונות האלה שיש ב... בפייסבוק מתרוצצים. למשל יש את הילדה הזאת שעושה כזה ככה, משהו כזה, זה נקרא מים. או יש את היצור הזה המצויר שיש לו פרצופים מוזרים כאלה, אז כן, תתחפשו למימים. למים, כאילו, אתם יכולים להתחפש ללוטו, אתם יכולים להתחפש לסימס, תשימו כזה כוכב מעל הראש. אתם יכולים להתחפש לפייסבוק, פשוט פייס, פנים, ובוק, ספר. זה לא כל כך מקורי כי הרבה אנשים משתמשים בזה, אבל הבנתם. אתם יכולים להתחפש לאינסטגרם, תמונה באינסטגרם, לייק, ואז לב כזה.
אתם יכולים להתחפש לסרטון ביוטיוב, שזה ממש מגניב. אולי אתם יכולים להתחפש לסרטון שטויות שיוטיוב יריות יופי אומרות. אתם יכולים להתחפש למחורת איפור, עם מלא מלא סמלה כזה, עם מלא איפור, או מחורת לקים, מלא מלא לקים, או לשופוהוליקית, זאת אומרת, מחורת קניות, מלא שקיות בידיים של קניות. כאילו עכשיו עשיתם שופינג מטורף באזריאלי. אתם יכולים גם להתחפש לתחפושת מקורית כזאת, לכמה חיות ביחד. זאת אומרת, גם תתחפשו לקוף, גם תתחפשו לפרה, גם תתחפשו לחתול, וגם תתחפשו לצב, וכל, יהיה לכם את כל הקריטריונים של החיות האלה. זאת אומרת, זה אוזניים, שריון, אף, כאילו, הבנתם? כן, זה מגניב לגמרי, ואפילו מצחיק. אנשים ישאלו אתכם, למה התחפשתם? ואתם כזה... ואז תתחילו לחפור להם, התחפשתי לזה, לזה, כן. אני פשוט שונאת בפורים ששואלים אותי למה התחפשתי, כאילו, מה, זה לא כזה ברור. אבל את האמת שאני לא מתחפשת בצורה ברורה בפורים. אף פעם לא מבינים למה אני מתחפשת. אז כן, מקווה שנהנתם מהסרטון, מקווה שזה עזר לכם. אני מקווה שיהיה לכם פורים שמח ויום נפלא. אז ביוש!